סוכת אהבה, כתבה ריקי זקן. הסוכה שלי יפה, סוכת אהבה קראתי לה. בפנים אתלה את ציוריי ואזמין את ידידיי, מכריי ואוהביי. אוהביי שלי רבים מגיעים עם חיוך על הפנים. ובידם חיבוק גדול, נשיקה לימין, נשיקה לשמאל. בסוכה שלי זה הכל. כי סוכתי היא סוכת אהבה. ובתוכה קטנה הנורה, המאירה עד הגג את החג.